שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך לעבוד פשוט על האייפון בגרסה שלכם. טוב, קרה לכם לא מעט פעמים שאתם רוצים להוריד משחק ורשום לכם אתם חייבים גרסה יותר גבוהה, נכון? וכאלה. אז אני לא סובל את הדבר הזה, אז אני פשוט רוצה לעזור לכם לפתור את הבעיה הזאת. אז אתם פשוט נכנסים ל-iFile, שנייה, אתם חוזרים פשוט עד הסוף, אתם נכנסים ל-System, Library, Core Service, ואתם יורדים עד למטה ואתם נכנסים ל-System Verisome List, אתם לא בוחרים טקסט ויומר, אתם בוחרים לפורטי ליסט ויומר, אתם ככה, ואז יש לכם פה, אתם לוחצים על זה, ואז אתם יכולים לשחק עם הגרסה שלכם, אתם יכולים 613, מה שבא לכם פשוט. אני לא עשיתי את זה סתם כי אין לי כל כך הרבה משחקים. טוב, אתם פשוט תעשו את זה, כי אני לא כל כך משתמש באייפון, אתם תעשו את זה, ומקווה שנהנתם מהסרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ. יאללה ביי!